המייזו פרו 6 פלוס מגיע אלינו עם תג מחיר של 2,000 שקלים בעבור רשמי ומפרט טכני שלא היה מבייש אף מכשיר דגל. לי קוראים רז ואתם צופים את ג'ירפה, בואו נתחיל. המייזו פרו 6 פלוס מגיע אלינו עם מסך בגודל 5.7 אינץ' בטכנולוגיית סופר אמולד ברזולוציית קוואד HD 1440x2560 בצפיפות פיקסלים של 515 PPI שזה פיקסל פר אינץ' ועוד טכנולוגיה מגניבה שנקראת 3D Touch Display שזה למעשה ה-Force Touch, אנחנו ניגע בזה קצת בהמשך. המערכת הפעלה שמגיעה לנו כאן היא אנדרואיד בגרסה 6 מרשמלו, כמובן עם מעטפת שנקראת Flyme UI של מייזו בגרסה 6. המעבד שמניע את הטלפון הזה הוא האקסינוס 8890 אוקטקור, למעשה אותו מעבד שראינו בגלקסי 7. ה-GPU, המעבד הגרפי, הוא מבית מלי T880. המכשיר הזה מגיע בשתי גרסאות, או בגרסת 64 ג'יגבייט, או בגרסת 128 ג'יגבייט, עם 4 ג'יגבייט רם לשתי הגרסאות, ללא אפשרות הרחבה על ידי כרטיס מיקרו SD. מערך הצילום של המכשיר כולל מצלמה אחורית, מצלמת 12 מגפיקסל עם מפתח צמצם של f2.0, אופטיקל אימג' סטייביליזיישן שזה עיצוב אופטי על 4 צירים, טכנולוגיית אוטופוקוס משלבת גם פייס דיטקשן וגם לייזר דיטקשן לאוטופוקוס, והפלאש מורכב מ10 לדים קטנים בעיגול, עוד מעט אנחנו נראה גם את זה. המצלמה האחורית מצלמת וידאו באיכות QHD והמצלמה הקדמית היא מצלמת 5 מגפיקסל במפתח צמצם של f2.0 מצלמת וידאו באיכות 1080p. סוללת המכשיר היא סוללה בנפח 3400 מיליאמפר, לא נשלפת כמובן. המכשיר משתמש במחבר טעינה מסוג USB Type-C וכן תומך בטעינה מהירה. לצערנו גם בדגם הזה אין לנו טעינה אלחוטית. אוקיי, עכשיו שעברנו את עניין המפרט הטכני, בואו נדבר קצת על איך זה מרגיש להשתמש במכשיר הזה בתור הדיילי דרייבר. אני השתמשתי במכשיר הזה בתור המכשיר האישי שלי בשבועיים האחרונים, ואני רוצה לשתף אתכם בחוויות שלי. אז נתחיל קודם כל עם הדבר הראשון שאהבתי לראות במכשיר הזה, שלא ראיתי במכשירים קודמים של מייזו, שזה ה-Always On Display. כמו שאתם רואים כאן, המסך כבוי ועדיין אנחנו מקבלים כאן את השעה ואת התאריך, את אחוז הסוללה, ואם יהיו התראות אז אנחנו נראה כאן גם את ההתראות למטה. הדבר השני שאהבתי לראות במכשיר זה את החיישן לטביעת האצבע. נכון, הוא לא החיישן הכי מדויק, הוא לא החיישן הכי מהיר, אבל הוא עושה עבודה נהדרת. 9 מתוך 10 פעמים פותח לי את המכשיר ללא בעיה, ואנחנו ננסה להדגים את זה כאן. והנה המכשיר נפתח ללא שום בעיה. אז המכשיר הזה, כמו כל שאר המכשירים של מייזו, מגיעים אלינו עם ממשק המשתמש של מייזו, שנקרא Flyme UI בגרסה 6. וכמובן שהוא רץ על מערכת ההפעלה אנדרואיד 6.0 מרשמלו. כמו בכל המכשירים של מייזו שראינו בשנה שנתיים האחרונות, כפתור הבית משמש גם בתור כפתור חזור, גם בתור כפתור בית, וגם מכבה את המסך בלחיצה ארוכה, ובואו נדגים את זה. ניכנס כאן להגדרות ונפתח תת תפריט, ואתם תראו שנגיעה בכפתור הבית לוקחת אותנו שלב אחד אחורה, ואם אנחנו נלחץ על כפתור הבית, מחזיר אותנו למסך הבית. לחיצה ארוכה על כפתור הבית תכבה את המסך, וכמובן, כמו בכל מכשירי מייזו, משיכה קלה מלמטה פותחת לנו את היישומים האחרונים, ואז אנחנו יכולים לעבור ביניהם ולפנות מהזיכרון מה שאנחנו לא רוצים, או לפנות את כולם ביחד. עוד פונקציה מגניבה שאני נהניתי לראות כאן בפרו 6 פלוס, היא ה-3D Touch או ה-Force Touch. יש לנו כאן למעשה מסך שהוא רגיש לרמת הלחץ שאנחנו מפעילים עליו, כך שאם אנחנו ניכנס כאן לרגע, לחיצה ארוכה על איזשהו אייקון נוכל כרגיל, כמו בכל מכשיר אנדרואיד, לשנות את המיקום שלו, להזיז דברים כאוות נפשנו. אבל לחיצה חזקה על אחד האייקונים שמגיעים מובנים עם מכשיר המייזו שלנו, כי זה לא עובד כרגע על אפליקציות צד שלישי, מה שנקרא, יכול להיות שזה ייפטר בעדכון תוכנתי, יכול להיות שלא, אבל כרגע אנחנו מקבלים רק מספר מצומצם של אפליקציות מובנות במכשיר שתומכות בפעולה הזו, שנקראת 3D Touch. אתם תוכלו לראות שאם אני לוחץ לחיצה חזקה כאן על אייקון ההגדרות, פתח לי תפריט צף של ויירלס, נגישות ומידע על הטלפון. אני הייתי שמח לראות את האופציה הזו מוטמעת באופן מערכתי על פני כל האפליקציות שאנחנו מתקינים על המכשיר. גם אם לא לפתוח תפריט קונטקסטואלי, לפחות לתת לנו את האופציה להסיר את האפליקציה או לראות את המידע על האפליקציה, כמה זיכרון היא תופסת בלחיצה חזקה, אבל כפי שאתם יכולים לראות, זה לא המצב כאן. כן, יש לנו את הלחיצה הארוכה ולשנות מקום, אבל לחיצה חזקה, 3D Touch, מוטמעת כרגע לפחות רק לאפליקציות מובנות של מייזו. אז כמו שאתם יכולים לראות, לחיצה ארוכה על השעון פותחת לנו כאן תפריט קונטקסטואלי, אוסף התראה, המשך שעון עצר או התחל טיימר.
אני הייתי שמח לראות את זה מוטמע סיסטם וייד, אבל יכול להיות שזה ייפטר בעדכון תוכנה בעתיד. בואו נדבר קצת על אפליקציית המצלמה. המצלמה הזו היא מצלמת 12 מגפיקסל עם מפתח צמצם של f2.0, מצלמת וידאו באיכות קוואד HD וכמובן 1080p עד לקצב של 30 פריימים לשנייה. כאן למעלה יש לנו כמה כפתורים, הכפתור הראשון הוא בוחר המצבים, יש לנו כאן כמה מצבים, מצבי צילום שמייזו נותנים לנו, מצב מקרו, מצב איפור, הילוך איטי, סלו מושן מובנה בתוך המכשיר, צילום מואץ שזה פסט מושן, כמובן פנורמה, שדה אור, אני לא כל כך בטוח מה זה עושה, אבל אנחנו יכולים לשחק עם זה. כמובן סריקת ברקוד, אנחנו כבר התרגלנו לראות את הפונקציה הזו, ואת הצילום גיף. התרגלנו לראות את זה במכשירי מייזו, נהדר לראות שהם ממשיכים להטמיע את זה באפליקציות המצלמה. וכמובן אחרון חביב, מצב צילום מקצועי, מה שנקרא, ידני לצורך העניין. כאן נעבור בקצרה מצד ימין לשמאל, הכפתור הראשון הוא זמן החשיפה שלנו, כמה זמן הצמצם נשאר פתוח, למי שאוהב לעשות צילומי חשיפה ארוכה בשעות הערב. הכפתור השני הוא ה-ISO, שזה הגיין של התמונה, רמת האור שאנחנו מכניסים. הכפתור השלישי הוא בחירת הפוקוס, יש לנו כאן סליידר לבחירת הפוקוס. הכפתור הבא הוא פיצוי חשיפה, exposure compensation מה שנקרא, אם התמונה חשוכה מדי או בהירה מדי, כאן אנחנו יכולים לתקן זאת. החמישי מימין לשמאל הוא הרוויה, saturation שלנו, בחירת עומק הצבע. והכפתור האחרון הוא הניגודיות, הקונטרסט שלנו, לבחור תמונה עם קונטרסט גבוה יותר או נמוך יותר, אז זה הצילום הידני, נהדר לראות שמייזו ממשיכים להשקיע בממשק המצלמה ולתת לנו הצלמים שאוהבים לסגנן את התמונה שלנו לפרטי פרטים, את היכולת לשלוט על כל האלמנטים בתמונה. ממשק המצלמה די פשוט, די ברור, אנחנו מתחילים כאן עם שלושה מצבים מובנים כאן למטה, המצב הראשון הוא כמובן תמונה, המצב מצד ימין לו הוא צילום וידאו, המצלמה האחורית מצלמת וידאו באיכות QHD בקצב של 30 פריימים לשנייה, כמובן עם Optical Image Stabilization, והמצב השלישי משמאל הוא מצב היופי, ה-Beauty Mode שלנו, כאן למעלה אנחנו שולטים על ה-Flash, Flash On, Off או אוטומטי, כאן יש לנו את ה-HDR, מי שאוהב לצלם עם HDR, אני באופן אישי לא ממליץ לצלם ב-HDR, מאחר וצריך לשמור על יד מאוד מאוד יציבה. כאן יש לנו את האפקטים השונים, אתם רואים live preview של האפקטים בזמן צילום התמונה, וכמובן ההגדרות של אפליקציית המצלמה, אנחנו יכולים לבחור את הגריד שלנו, את המפלס, את המד הורייזן מה שנקרא, חותמת זמן אם אתם רוצים לשים, מיקום לשמור במטה דאטה של התמונה וגודל התמונה כמובן. אתם יכולים לבחור איזו רזולוציה שבא לכם, גם במצלמה הקדמית, גם במצלמה האחורית. אם כבר עסקנו במצלמה, בואו ניכנס רגע לגלריה ונראה אילו תוצאות אנחנו מקבלים מהמצלמה של המכשיר הזה. כמובן שאנחנו מדברים גם על המצלמה האחורית וגם על המצלמה הקדמית, גם וידאו וגם סטילס. כל התמונות שתראו כאן על המסך לא נערכו ולא שונו בשום צורה ובשום דרך. הכל צולם במצב אוטומט לחלוטין, למעט נגיעה במסך פה ושם לצורך נעילת פוקוס. אז אני הולך לשתוק עכשיו ואתם הולכים לשפוט בעצמכם על איכות התמונות. נתראה עוד כמה רגעים. מקווים שנהנתם מאוד סקירה שלנו, אם כן אז נשמח אם תעשו לנו סאבסקרייב ביוטיוב, תירשמו או לייק בפייסבוק או סתם תעקבו אחרינו, נשתדל להביא לכם כמה שיותר סקירות מעניינות וטובות. האתר ג'ירפה.